המסר הגורלי שאני רוצה למסור פה בשם אחד מגדולי צדיקי העולם, הוא מסר שיכול לקרב מאוד מאוד את הגאולה. התרגלנו לקורונה, אבל המצב רק מחמיר והולך, מחמיר והולך. עוד משפחות נכנסות למעגל העוני, עוד משפחות קורסות, עוד אנשים קורסים בנפש שלהם. הקורונה מכה ומכה ומכה, והמצב מחמיר. התרגלנו כבר לכל העבירות שיש, התרגלנו לכל המצב שאנחנו שקועים בו, התרגלנו. אבל אסור להתרגל. עם ישראל סובל סבל נוראי, סבל נוראי. עם ישראל נמצא במצוקות גדולות, עם ישראל נמצא במצבים קשים, ויש עוד בשמיים גזרות קשות ואיומות שצדיקים מחזיקים את הידיים ככה וכל הכוח שהם לא ירדו לפה. יש פה מכלול של דברים נוראים שיכולים להיפטר בדבר אחד, מלך המשיח. מלך המשיח נמצא, מלך המשיח רוצה להתגלות, כרגע עדיין אין לו את הרשות. הגמרא אומרת שעם ישראל לא רצו את בורא עולם, הם לא רצו את המשיח, הם לא רצו את בית המקדש, לא רצו את מלכות דוד, ואלוקים פשוט הסתלק מהם. אומרת הגמרא, הם לא יקבלו את זה עד שהם יבקשו את שלושת הדברים האלה. הם יבקשו, בורא עולם תחזור אלינו, הם יבקשו את מלכות דוד, תגאל אותנו עם מלך המשיח, והם יבקשו את בניית בית המקדש. התבקשתי על ידי הצדיק הגדול לשלוח את עם ישראל לקבר דוד המלך. הוא טוען, אם יבואו לשם היהודים ויבקשו את שלושת הדברים האלה, אבא, תחזור, אנחנו לא יכולים יותר. אבא, תבנה בית המקדש, אבא, תביא את מלכות דוד. אם אנחנו נבקש את זה, אם עם ישראל יעלה בהמוניו להר ציון, שם זה קבר דוד המלך, הדבר יחולל בשמיים מהפכה אדירה. יש שם דברים נוראים, הר ציון מוקף בכנסיות, הנוצרים עם החשמם יודעים שהמקום הזה מקום מאוד קדוש, שמפה תצמח ישוע, ועלו מושים בהר ציון לשפוט את הרסיו. שם עומדת להתפרץ הגאולה, שם זה חלק מהמסעות של מלך המשיח, הולך לקרות שם משהו גדול. ודווקא שם הצדיק מבקש, כל אחד יכול לעשות את הדבר הזה, אנחנו לא גרים בארצות הברית, הם לא יכולים להגיע לפה כרגע, הם תקועים שם. אבל אנחנו, שגרים בארץ, ואנחנו מסתכלים מסביב את כל השואה הנוראה, את השואה הרוחנית הקשה, את הצרות שכל אחד עובר, את המצוקות, את הצער שיש לבורא עולם. אז מה הבעיה לבוא להר הציון ולהתפלל את זה? ברגע שאת עושה, אתה עושה את הפעולה הזו, אתה נותן את התרומה שלך המינימלית בשביל הגאולה. ובגאולה אתה תראה את זה, בגאולה אלוקים משלם לך, אין ספק על זה. קשה לך לנסוע, אז תסתכל מסביב, תראה את המכלול של העם הזה כמה שהוא סובל, ותדע שיש פתרון אחד, גאולת העם היהודי. ורולה מחכה לבקשות האלה, לך, לי, לך, לכל אחד מאיתנו, שנעלה להר ציון ונעבור ליד הקבר של דוד המלך, ישים את הראש על המצבה ופשוט יתחיל לבכות, אבא, תחזור הביתה.